אוקיי, הפסקה נגמרה. אנחנו חזרה בפרק שבו יש לנו את המפגש בין המלווים, באופן כללי משקי הבית והממשלה, לבין הלווים שאלו הפירמות שרוצות להשקיע. הערה, הממשלה נכנסת תמיד, אנחנו חושבים עליה גם כמלווה, למרות שהממשלה יכולה להלוות משהו שהוא שלילי. שבעצם זה אומר שבמציאות הממשלה בצד של הלווים ולא בצד של המלווים. מבחינת המודל זה בכלל לא משנה אם אנחנו, תחשבו על מצב שיש לנו היצע להלוואות שמגיע ממשקי הבית וביקוש להלוואות שמגיע מהפירמות. עכשיו נניח שיש לנו גם בנוסף ממשלה שיש לה גירעון והיא צריכה לממן את הגירעון שלה על ידי הלוואה מהציבור. מבחינת המודל אנחנו יכולים או מה שיותר טבעי לעשות דווקא, באמת להגדיל את עקומת הביקוש להלוואות, זה עקומת הביקוש של הפירמות, פלוס הביקוש של הממשלה, אבל מבחינה מכנית אנחנו יכולים פשוט, במקום להזיז את עקומת הביקוש שמאלה, להזיז את עקומת ההיצע ימינה, לצמצם את ההיצע. אוקיי, זו בדיוק, התוצאה תהיה בדיוק אותה תוצאה. והצורה שנוח לנו לעבוד זה להגיד סך היצע החיסכון של משקי הבית והממשלה, זה ההיצע, למרות שהממשלה בגירעון ובפועל היא בצד של הלווים ולא בצד של המלווים, והפירמות הן הלוות. אפשר לנתח את זה גם אחרת, לא ישפיע כהוא זה על התוצאות של הניתוח. אוקיי? אז בגדול, אנחנו בעולם שבו המלווים באים עם שקי החיטה על האגב או בעגלה אם תרצו, ומציעים את שקי החיטה ללווים, והשוק מתנקה בריבית שבה הכמות המבוקשת של הלוואות שווה לכמות המוצעת של הלוואות. זו הריבית שמנקה את השוק. התיאור שלנו הוא תיאור של שקי חיטה, הוא לא של כסף. א', כי אין לנו כסף במודל. אבל גם בעולם שבו האמיתי שיש כסף, הכסף הוא לא משנה שום דבר. כי מה הכסף הזה? לא שפירמות לוקחות כסף ומשקיעות כסף. הם עם הכסף קונות מוצרים. והמלווה שמגיע עם כסף, מאיפה יש לו כסף? כי הוא ויתר על חלקו בעוגה. אוקיי, החיסכון, אם אתם זוכרים, לכל יצרן, לכל עובד, יש נתח בעוגת התוצר. החיסכון זה אותו נתח, הנתח הזה זה הכנסה, הכנסה של אותו תושב המדינה, מעבודה, מהון, מרווחים, ממה שתרצו. יש לו נתח מאותה עוגה. בפועל, הוא מקבל בעולם האמיתי כסף. אנחנו לא מקבלים מהמעסיק שלנו שקי חיטה. אבל כשהוא נותן את הכסף הזה למישהו, בהלוואה, זה אומר שהוא לקח לתצרוכתו רק חלק מאותה ערימה של מוצרים שבבעלותו, ולכן מי שקיבל ממנו את הכסף יכול לרכוש מוצרים. כלומר, אנחנו שוב, כמובן שבפרק 6 נדבר על כסף בצורה מלאה ופורמלית, אבל כל מה שאני אנסה להגיד לכם עכשיו, שהתיאור הזה שלנו של שקי חיטה הוא תיאור שתופס את המציאות. אוקיי, שוב, זה כמובן תיאור אבסטרקטי וזה לא תיאור מדויק של המציאות, אבל זה כעיקרון התהליכים שקורים. רוצים להלוות, יש מי שרוצה ללוות, בסופו של דבר, מה שקובע זה הגדלים הריאליים. מה שעשינו בשיעור הקודם, פשוט הבנו ברמת האינטואיציה שהביקוש להשקעות יורד בשער הריבית. מדוע? כי בדרך כלל מבנה של השקעה זה נוציא כסף היום כדי לקבל בעתיד יותר כסף. ולכן ככל שאנחנו צריכים ללוות את הכסף בריבית יותר גבוהה, הכדאיות של ההשקעה יורדת. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה בקצרה ללמד אתכם את הקריטריון בצורה יותר פורמלית של ערך נוכחי נקי ושיעור תשואה פנימי, שאלו הקריטריונים המקובלים לא רק באקדמיה אלא גם בעולם האמיתי לבדיקת כדאיות השקעה. והבסיס של החישובים האלו הוא ההנחה של שוק הון משוכלל. מה זה אומר שוק הון משוכלל? זה אומר שהריבית למלווים והריבית ללווים היא אותה הריבית. מטבע הדברים, תאמרו ובצדק, שזה לא נכון. כשאתם באים לבנק ואתם מבקשים לתת הלוואה לבנק, כלומר להפקיד את הכסף שלכם בתוכנית חיסכון, כמה ריבית תקבלו היום? בערך אפס, נכון? ובימים יותר טובים תקבלו יותר. אבל אם אתם תבקשו מהבנק הלוואה,
אז זה כבר, 12% זה על האוברדרפט, אבל אפשר לקבל היום גם הלוואות יותר נוחות. כך או כך יש פער בין הריבית שאנחנו כציבור צרכנים צריכים לשלם לעומת הריבית שאנחנו מקבלים. אם אנחנו הולכים לעולם העסקי, פירמות, כבר הפער הזה מצטמצם, בדיעבד אנחנו מבינים שלא בצדק. מה הרציונל של שוק תחרותי שגורם לזה שהפער בין הריבית למלווים ללווים מצטמצם? למה בכלל? מה מצדיק את הפער הזה? או למה הפער יכול להיות שונה בין לווים שונים? סיכונים שונים, סיכונים שונים. כמובן שהבנק צריך קצת להרוויח, או הרבה להרוויח, אבל הפער הזה בין הריבית למלווים ללווים תופס בין היתר את הסיכון. כאשר לווה הוא לווה מסוכן, שהסיכוי שהוא יחזיר את הריבית, את ההלוואה הנמוך יותר, אז בשיווי משקל תחרותי, המלווה יבקש ריבית גבוהה יותר כדי לפצות על הסיכון. אוקיי, זה כל הסאב פריים, כל המשבר של הסאב פריים. מה זה סאב פריים? זה לווים שאין להם ערבויות טובות, שיש סיכוי סביר שלא יעמדו בהתחייבות, אז לא נותנים להם את הריבית הטובה, את הפריים. נותנים להם סאב פריים, משהו שהוא פחות טוב, כלומר ריבית יותר גבוהה. ובדיעבד גילינו שגם בשוק הישראלי כל מיני לווים שהבנק שמח להלוות להם כסף מתקשים היום לעמוד בהחזרים. אבל כל זה חוכמה שבדיעבד. בפועל, מה שאני מנסה להגיד זה שהפער הזה בין הריבית למלווים ללווים הוא די קטן. אנחנו יכולים לצורך המודל להתעלם ממנו. כמובן שאפשר לעשות את החישוב כמו שצריך ולא להתעלם מזה. אבל כדי להבין את הכלים בצורה בסיסית, אנחנו רוצים להתעלם. אז ראשית, בואו נניח, ניקח דוגמה. נניח שהריבית היא לצורך הדוגמה שלנו R שווה 10%. ריבית ריאלית. אני מדבר עכשיו הכל במונחים ריאליים, ריבית של שקי חיטה. ובעולם שבו אני יכול ללוות ולהלוות באותה, בריבית הזאת, מה אני מעדיף? 100 שקלים היום או 110 שקלים בעוד שנה? אדיש, נכון? רגע, אבל אם אני רוצה לקנות עכשיו משהו עם הכסף, אז מה אני מעדיף? אין לי כסף, אין לי כסף בכלל, בא לי עכשיו ללכת לקנות חולצה ב-100 שקלים, ואומרים לי, מה אתה רוצה, 100 שקלים היום או 110 שקלים בעוד שנה? אותו הדבר, אני עדיין אדיש. למה? כי אני יכול ללוות, ללוות. חבר'ה, אני יודע שבשפה העברית כבר אין הבחנה בין להלוות לבין ללוות, לזכור, להזכיר. תיזהרו, כי במבחן זה קריטי, אוקיי? אז תזכרו, להלוות זה לתת הלוואה, ללוות זה לקבל הלוואה, כנ"ל לזכור ולהזכיר, אוקיי? אז אם אני יודע שבעוד שנה אני מקבל 110 שקלים, אני הולך לבנק, לוקח הלוואה של 100 שקלים, קונה את החולצה שאני רוצה לקנות, ומחזיר בעוד שנה את ההלוואה בדיוק 110 שקלים. לכן אני אדיש. זה הרעיון של שוק הון משוכלל. והוא מאוד חשוב לנו בקבלת החלטות לגבי כדאיות השקעה. מה הבעיה? הבעיה שיש פה תזרים של מזומנים, הוצאות והכנסות שלא באותה נקודת זמן. עד עכשיו במבוא לכלכלה, תמיד השיקול של היצרן בשוליים, להעסיק עוד עובד או לא להעסיק עוד עובד, מה עשינו? השווינו שכר עם ערך התפוקה השולית. זה בעצם כמו לשאול, אני עושה איזושהי פעולה. להעסיק עוד עובד, להקים קו ייצור, כמה זה עולה לי ומה אני מקבל בתמורה, אוקיי? כאשר ההשוואה היא באותה נקודת זמן, אז אם אני יכול להוציא 100 שקלים ולקבל 103 שקלים, אז כדאי. ואם אני צריך להוציא 100 שקלים ואני אקבל בתמורה רק 90 שקלים, אז לא כדאי. אבל פה השאלה נעשית יותר מורכבת שאנחנו רוצים לקבל החלטות לגבי השקעות. מדוע? כי ההוצאה היא היום וההכנסה היא בעתיד. ו-100 שקלים היום זה לא 100 שקלים בעוד שנה או בעוד שנתיים וכולי. והרעיון שלנו להביא את הכל לאותה נקודת זמן. ואתם רואים לכן שאם אני צפוי לקבל בעוד שנה 110 שקלים, בעוד שנה, 1, 0, אז בעצם אני אדיש, אני יכול להגיד רגע, לקבל 110 שקלים בעוד שנה, זה כמו לקבל היום 100 שקלים. זה אותו הדבר בדיוק.
אוקיי? עכשיו אני יכול לשאול את השאלה, האם כדאי לי להשקיע היום 90 שקלים כדי לקבל בעוד שנה 110 שקלים? כן. האם כדאי לי להשקיע 107 שקלים היום כדי לקבל בעוד שנה 110 שקלים? לא. כי 110 שקלים בעוד שנה זה כמו 100 שקלים היום. פעולה הזאת נקראת להוון, להביא להווה, לייצר הון. אוקיי? ואז יש לנו כלי מאוד פשוט לקבל החלטות השקעה באמצעותו. מה הנוסחה שאנחנו משתמשים? אם אני רוצה לשאול 100 שקלים היום, כמה זה שווה בעוד שנה? אז אני אומר, זה 100 כפול 1 ועוד R, נכון? אז אני בעצם אדיש בין 100 שקלים היום לבין 100 כפול 1 ועוד R, שער הריבית, בעוד שנה. ואם אני רוצה לשאול על שנתיים, אז זה יהיה 100 כפול 1 ועוד R בריבוע. שוב, כל פעם שאני דוחף את סכום הכסף שנה קדימה, אני מכפיל ב-1 ועוד R. ולכן, אם אני דוחף את סכום הכסף, אני רוצה לדעת 100 שקלים היום, כמה זה שווה בעוד 7 שנים. שוב, מה זה אומר כמה זה שווה בעוד 7 שנים? אם אני אשים את זה בבנק ואקבל על זה ריבית של 10% כל שנה, אז בעוד 7 שנים יהיה לי 100 כפול 1 ועוד R בחזקת 7. זה הסכום שיהיה. אוקיי? אבל עכשיו אני רוצה לעשות את הפעולה ההפוכה. איך אני עובר מזה לזה? על ידי חלוקה. ולכן הערך הנוכחי של סכום כלשהו בעוד שנה זה אותו סכום לחלק ל-1 ועוד R. ובעוד שנתיים לחלק ל-1 ועוד R בריבוע וכולי וכולי. אוקיי? אז באופן כללי זה מה שאנחנו יכולים לעשות. נניח יש לנו איזושהי תוכנית השקעות. הנה פרויקט. האם כדאי להשקיע מינוס 200 היום ובתמורה לקבל 120 עוד שנה ו-170 בעוד, לא זה, כן, בעוד שנתיים. סתם לדוגמה. זה הכוונה שאני, אוקיי, שאלה מצוינת. קודם כל, לא להלוות, אלא ללוות, ללוות. בסדר? לא, זה נורא חשוב, כי אנחנו באמת, כדאי שתהיה שפה משותפת לקראת המבחן. למרות שאני חושב שזאת שאלה לגיטימית במבחן, האם ללוות זה לתת או לקחת הלוואה, ואלו בעצם השאלות היחידות שאנחנו עונים, שאלות של הבנת הנקרא. תכינו את עצמכם ליום ראשון הקרוב. אז שאלה מצוינת, האם זה משנה אם, כשאני רוצה עכשיו, הנה זה פרויקט, מישהו אומר לי, תשמע, אם אתה תשקיע היום 200 שקלים, תקנה מכונה ב-200 שקלים, המכונה הזאת מייצרת מוצרים שאפשר למכור חלקם בעוד שנה ב-120, ועוד מוצרים בעוד שנתיים, ואת המכונה עצמה אתה יכול למכור בעוד שנתיים ב-170. אז זה הפרויקט, מינוס 200 היום, פלוס 120, פלוס 170 בעוד בשנתיים הקרובות. שנייה. כמובן שאתם יכולים לשאול אותי, רגע, חשוב אולי לדעת אם למשקיע יש את ה-200 שקלים או צריך ללוות אותם. ומיד נראה שזה לא חשוב. ההנחה של שוק הון משוכלל אומרת לנו, נובע ממנה שזה לא חשוב בכלל. כן. אם בקשר לזה, מינוס 200 זה גם יכול להיות לקנות משהו או רק ללוות את זה? לא, לא, זה העלות. זה לא משנה אם אני לווה או קונה, זאת העלות. אני קונה מכונה, אני בונה משהו שעולה לי 200. זה הרעיון, אוקיי? וזה לא חשוב אם אני לווה את הכסף או מוציא את הכסף מכיסי. אוקיי? ומיד נראה למה. כן. אני מצטער, רק להיות בטוחה. זה בסדר. אל תצטערי. ללוות זה לתת למישהו? לא, לא, לא. לא. בסדר, בסדר, לא, מצוין. אני יודע מה לעשות. גם הילדים שלי לא מבדילים בין ללוות ולהלוות, אז אין לי, אם אני נכשלתי בזה כאב, אז אין לי טענות. להלוות זה לתת הלוואה. ללוות זה לקחת הלוואה. תלכו לפקידה בבנק או לפקיד ותשאלו מה הריבית, האם אני מלווה או לווה, ותראו לפי ההפרשים מה זה מה, אוקיי? לשאול, להשאיל,
לזכור, להזכיר. אוקיי. כן. עוד פעלים. זה מין עשמתיים עכשיו. לא, אני לא מלווה. לא, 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 לא. לא, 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 לא. זה פרויקט, זה פרויקט. זה, אני הולך וקונה מכונה, אוקיי? אני בונה, הנה הפרויקט. מישהו אומר לי, תשמע, אני עושה חישוב, קדעים, הנה חישוב. אנחנו רוצים לבנות בית מלון. אוקיי, זה לא 200 שקלים, זה 200 מיליון. אוקיי, בואו נהיה גם רציניים, מה לנו להתעסק בכסף קטן. 200 מיליון שקלים, השקעה, בית מלון גדול, אנחנו צופים שכעבור שנה המלון יתחיל לפעול, תהיה תפוסה סבירה, וכבר יהיו לנו הכנסות של 120 מיליון, כעבור שנתיים 170 מיליון, ואנחנו גם מתכננים למכור את המלון כעבור שנתיים ב-170 או משהו כזה. סיפור כזה, המלון הייתי צריך אולי להמשיך עוד כמה שנים, אבל תסלחו לי על זה. אוקיי, הרעיון הוא ממש פרויקט אמיתי, משהו פיזי. להשקיע במכונה, במבנה, בציוד, דברים מהסוג הזה, מחקר ופיתוח. כמובן שבעולם האמיתי תהיה פה אי ודאות, אז המספרים האלו תופסים את התוחלת, את הערך הצפוי, ולא כמובן את הידע האמיתי. אז מה שווה הפרויקט הזה? אני שואל, אוקיי, זה ברור לי, זה מינוס 200 היום, אני מוציא 200 שקלים מהכיס היום, נפרדתי מהם לשלום. אני אקבל 120 שקלים בעוד שנה, אני רוצה להביא אותם להווה, אז אני אקח 120 לחלק ל-1 ועוד R. אוקיי? ואת ה-170 אני גם רוצה להביא להווה, אז אני אקח 170 לחלק, שנה אחת לחלק ל-1 ועוד R, עוד שנה עוד פעם לחלק ל-1 ועוד R, 1 ועוד R, בריבוע. אוקיי? סך הכל אני אכתוב בסופו של דבר NPV, Net Present Value, ערך נוכחי נקי של הפרויקט, שווה מינוס 200 ועוד 120 לחלק ל-1 ועוד R, ועוד 170 לחלק ל-1 ועוד R בריבוע, ואם היה לנו פה לשנה שלישית, רביעית, חמישית וכולי וכולי וכולי. אוקיי? אז זה הערך הנוכחי הנקי, ואם הביטוי הזה, אם זה גדול מאפס, קריטריון ההשקעה שלנו זה NPV גדול מאפס. אם הערך הנוכחי הוא שלילי, אז לא כדאי להשקיע. ואם הערך הנוכחי הוא חיובי, כדאי להשקיע. שאני רוצה להדגיש שהמשמעות של ערך נוכחי חיובי זה שברגע שביצעתי את ההשקעה, נהייתי עשיר יותר. למשל, הוצאתי מהכיס 200. באיזה מובן נהייתי עשיר יותר? רגע, אני יכול ישר לקחת מהבנק, תראו מה אני אעשה, אני אקח מהבנק הלוואה של כמה? של הסכום הזה, 120 לחלק ל-1 ועוד R, ועוד 170 לחלק ל-1 ועוד R בריבוע. אלו הסכומים שאני אקח היום הלוואה מהבנק, אוקיי? אז הוצאתי 200 שקלים מהכיס, לקחתי מהבנק הלוואה של הסכומים האלו. אם הריבית מספיק נמוכה, זה חיובי, זה גדול מאפס. אז כבר עשיתי יש מאין. אוקיי, נניח לצורך הדוגמה שה-NPV הזה הוא 100. אוקיי? או 100 לא יכול להיות. 50. אנחנו נתעלם מריביות שליליות. 50. אז הנה, עשיתי משהו ומיד יש לי 50. למה? כי אם לקחתי מהבנק הלוואה לעוד שנה, של 100, שאני אומר לבנק, אני אחזיר בעוד שנה 120 שקלים, תן לי היום 120 חלקי R. אוקיי? בעוד שנה אני יכול להחזיר 120. בסדר? אם לקחתי הלוואה של X שקלים ואני מתחייב להחזיר בעוד שנה, כמה אני צריך להחזיר בעוד שנה? X כפול 1 ועוד R. אם לקחתי היום הלוואה של 120 לחלק ל-1 ועוד R, כמה אני צריך להחזיר בעוד שנה? 120 לחלק ל-1 ועוד R כפול 1 ועוד R שווה 120. אוקיי? אז לקחתי היום הלוואה בסכום הזה, שזה פחות מ-120, כשההנחה ש-R חיובי, אני אצטרך בעוד שנה להחזיר 120. כנ"ל, לקחתי היום הלוואה של 170, אני אומר לבנק, אני אחזיר לך בעוד שנה של 170 חלקי 1 ועוד 4 ריבוע. כן? יכול להיות שזה יוצא 150, 140. לקחתי 140 שקלים היום,
אני מחזיר 170 בעוד שנתיים, אוקיי? לכן, אם הסכום הזה כולו ביחד חיובי, כדאי לי לבצע את הפרויקט הזה, אוקיי? עכשיו, לגבי השאלה, האם זה משנה אם אני מוציא את הכסף מהכיס או לא, ודאי שזה לא משנה. כי בסופו של דבר, אני יכול לקחת את ההלוואה של 200, להחזיר אותה בעוד שנתיים, אבל זה, אני אדיש לגמרי בין 200 כפול 1 ועוד 4 ריבוע בעוד שנתיים, בסימן מינוס, לבין 200 היום. בגלל ששוק ההון משוכלל. אם יש פער בין הריבית למלווים ללווים, אז כבר יש הבדל. אז כבר יש הבדל, אוקיי? כי במצב כזה יש הבדל אם אני לווה או מוציא את הכסף מכיסי. צורה אחרת, הסברתי את זה לא טוב. אני אנסה להסביר את זה אחרת, רגע. נכון שהסברתי את זה לא טוב? את החלק האחרון רק, אבל תודו. אוקיי, בואו תראו. נניח ש... בסדר. בואו נחשוב על מישהו שיש לו את ה-200 שקלים בכיס. בסדר? מה הוא יכול לעשות? בעצם יש לו שתי אפשרויות. הוא יכול לקחת הלוואה של 200, ובמקביל את ה-200 שיש לו להלוות. אוקיי? רגע, שנייה. לא נעשה את זה ככה. אוקיי. בסדר. ערך עתידי. בואו נסתכל, אוקיי, נסתכל אחרת. אולי זה גם יעזור לכם, אולי זה גם יבהיר יותר את כל התמונה, זווית אחרת של כל החישוב הזה. יש לי היום 200 שקלים, זה הפרויקט. עכשיו, יש לי היום 200 שקלים, ואני מתלבט בין לעשות את הפרויקט הזה או לא, ואני עכשיו רוצה לשאול מה יהיה מצבי הכספי בשתי האלטרנטיבות, בעוד שנתיים. אוקיי, אז זה יהיה חישוב של מה שאנחנו קוראים ערך עתידי. מה יהיה הערך של הפרויקט הזה בעוד שנתיים? אם אין לי את הכסף, אז יהיה לי בעוד שנתיים, זה לא משתנה. 170 פלוס את ה-120 האלו אני מזיז לכאן, זה יהיה 120 כפול 1 ועוד R. אוקיי? אני שואל עכשיו את השאלה הבאה, הנה פרויקט. כמה אני אהיה עשיר בעוד שנתיים אם אני אעשה את הפרויקט הזה? 170 ועוד 120 כפול 1 ועוד R, זה ההכנסות. ואם אין לי את הכסף, אם היה לי בדיוק 200 שקלים, בזה נגמר הסיפור, נכון? אוקיי? אם היה לי בדיוק 200 שקלים בכיס, היו לי בדיוק 200 שקלים בכיס, אז מה אני רוצה לשאול? יש לי שתי אופציות. אם יש לי היום 200 שקלים בכיס, אני יכול או להשקיע בפרויקט, שמתי את ה-200 שקלים בפרויקט, מה נשאר לי בכיס עכשיו? אפס. מה יהיה לי בעוד שנתיים? את הדבר הזה. 170 ועוד 120 כפול 1 ועוד R. אוקיי? מה האלטרנטיבה? אני צריך להשוות את זה למשהו. מה האלטרנטיבה? לקחת את ה-200 האלו, 200 כפול 1 ועוד R. בריבוע, נכון? אלו שתי האופציות. אז מתי כדאי לי להשקיע? אם הסכום הזה גדול מהסכום הזה, אוקיי? כלומר, אם 200 כפול 1 ועוד R בריבוע גדול, קטן מ-170 ועוד 120 כפול 1 ועוד R, אז כדאי לי לבצע את ההשקעה. אוקיי, שוב. תחשבו על שתי אופציות, לבצע את הפרויקט או להלוות את הכסף, אוקיי? בסדר, אז אם אני מבצע את הפרויקט, נפרדתי מהכסף,
אין לי אותו יותר, אבל יהיה לי את התקבולים מהפרויקט. לחילופין, הלוויתי את הכסף, יהיה לי את החזר ההלוואה. זה מה שאני משווה. עכשיו נניח שאני מסתכל על אותו פרויקט, אבל אין לי 200 שקלים בכיס. מה אני יכול לעשות? לקחת הלוואה, כלומר ללוות. מה אז יקרה? לקחתי 200 שקלים, מה יהיה לי כעבור שנתיים? ההכנסות הן אותן הכנסות, אבל פחות הדבר הזה. נכון? זה אני אצטרך להחזיר. לכן כדאי לי להשקיע אם הדבר הזה גדול מהדבר הזה. זה בדיוק אותו קריטריון. אוקיי? שוב, אני אחזור על זה. עכשיו אני מסתכל על האלטרנטיבה של אין לי כסף. אם אני רוצה לבצע את הפרויקט, אני לוקח הלוואה של 200. ואני שואל שוב, מה יהיה מצבי בעוד שנתיים? אוקיי? הכנסות זה אותן הכנסות, אבל אני צריך להחזיר את ה-200. כמה זה להחזיר? זה מינוס 200 כפול 1 ועוד 4 ריבוע. האם כדאי לי לבצע את הפרויקט? כן, עם התקבולים העתידיים גדולים מהחזר ההלוואה. אבל זה בדיוק מה שכתוב כאן, למקרה שכן היה לי את הכסף. אוקיי? זה נובע מתוך זה שהריבית של המלווים שווה לריבית ללווים. מדוע? כי תשימו לב שבמקרה הזה הסיפור היה, אני מלווה ומקבל את הריבית הזאת. במקרה הזה אני לווה ומשלם את הריבית הזאת. ולכן התוצאה היא אותה תוצאה. אם היו ריביות שונות, כבר התוצאה לא הייתה אותה תוצאה. אוקיי? עכשיו בואו נחזור לענייננו. כשאנחנו מסתכלים על המשוואה הזאת של ה-NPV, בדוגמה הספציפית הזאת, מה אנחנו יכולים לומר הקשר בין שער הריבית והערך הנוכחי הנקי? כיצד הריבית משפיעה על הערך הנוכחי הנקי? חיובי או שלילי? שלילי. כן, יש לנו פה משהו שהוא במכנה, ככל שהוא יותר גדול, הביטוי יותר קטן. בסדר? לכן ככל שהריבית יותר גבוהה, הערך הנוכחי הנקי יורד. בדוגמה שלפניכם, מהי הערך הנוכחי הנקי אם הריבית היא 0? 90. בואו נראה. מינוס 200 ועוד 120 ועוד 170 שווה 90. אוקיי? אז אני אעשה פה ציור של NPV כפונקציה של הריבית R. אז זה מתחיל ב-90 בדוגמה הזאת, אוקיי? האם, וזה יורד, האם זה חוצה את ה-0? שואף ל-0 או בהכרח חוצה את ה-0? המבנה שאנחנו מסתכלים עליו הוא תמיד מבנה של מינוס בהתחלה ופלוסים בהמשך, אוקיי? תשימו לב, מה קורה כש-R שואף לאינסוף? מה יהיה ה-NPV? מינוס 200, לא סתם שלילי, מינוס 200. אז למה זה שואף? למינוס 200, ולכן זה בהכרח חוצה את ה-0. חוצה את ה-0 ושואף למינוס 200, אוקיי? אז עכשיו, מה הקריטריון שלנו? אז תשימו לב שיש פה ריבית כלשהי, יש פה ריבית כלשהי, נקרא לה בינתיים IRR, באופן זמני. יש פה ריבית שאם במשק, זה איזושהי ריבית קריטית, איזשהו סף קריטי, אם הריבית במשק בפועל נמוכה מה-IRR הזה, אז ה-NPV חיובי, כדאי להשקיע. ואם הריבית גבוהה יותר, ה-NPV שלילי, לא כדאי להשקיע. וה-IRR זה Internal Rate of Return, או בעברית, שטאפ, שיעור תשואה פנימי, ו-NPV שכחתי להגיד, זה ענן, ערך נוכחי נקי. ותשימו לב לכן שהקריטריונים הם מאוד פשוטים. פה אנחנו מסתכלים על ה-NPV, מבצעים השקעה עם ה-NPV גדול מ-0, או לחילופין, דרך ה-IRR, מבצעים השקעה עם ה-IRR, מה? גדול מהריבית.
אוקיי, אני, קודם כל אני שמח שיש קונסנזוס שצריך להשוות את ה-IRR לריבית. מה לשים פה, סימן גדול או קטן? גדול, גדול. כלומר, פה שמתי גדול, אז גם זה גדול. אפשר גדול שווה, רק להיות קונסיסטנטי. בסדר? אם שיעור התשואה הפנימי גדול מהריבית בפועל, הנה הריבית, דוגמה, אז ה-NPV חיובי, ולכן כדאי להשקיע. אם לא, אז לא. אוקיי? וזה נותן לכם את הסיפור של למה עקומת הביקוש להשקעות יורדת ביחס לריבית. אוקיי? זה נכון שציירנו את זה אחרת. כשאנחנו עושים את הביקוש להשקעות, יש לנו את הריבית כאן ואת הכמות המבוקשת של ההשקעה על הציר הזה. אבל לא משנה, מתוך זה אנחנו רואים שככל שהריבית יותר גבוהה, ה-NPV יותר נמוך. כאשר יש לנו מגוון של פרויקטים בכלכלה, זה פרויקט אחד. הפרויקט הזה או שמבצעים אותו או שלא מבצעים אותו. כאשר יש לנו מגוון של פרויקטים בכלכלה, ויש להם שיעור תשואה פנימי שונה, ככל שהריבית במשק יותר גבוהה, פחות פרויקטים מבוצעים. אוקיי? ולכן הביקוש להשקעות יורד משמאל לימין. ומה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו זה את באמת את שאלה מספר 2, יש פה כל מיני דוגמאות שהשיטה זה פשוט לחשב את כדי לצייר את עקומת הביקוש להשקעה, לחשב את ה-IRR. כן. באדישות, לא, זו שאלה חשובה מאוד, כדי לפתור את התרגיל, מה היינו צריכים להניח? שמה, כשיש אדישות אז? לכן אני הסתייגתי פה. בואו, תראו, למה אנחנו לא בחשבונות, אנחנו לומדים כלכלה, לא צריך כללים קשיחים, צריך היגיון. מה ההיגיון אומר? אם יש אדישות, אז מה יכול להיות? או שכן, או שלא. אוקיי. לא, לא, פה קודם כל, שאלה טובה. בואו נדבר על זה רגע. תראו, נניח שאנחנו, אם יש צפי מסוים ויש סיכון, זה הערת אגב, השיטה שעושים, תראו, יש במנהל עסקים, יש קורס שלם במימון שעוסקים בדברים האלו. על קצה המזלג, אם יש סיכון, מפצים את זה על ידי זה ששמים פה ריבית יותר גבוהה בחישוב ה-IRR. כלומר, בעצם אומרים, אם יש סיכון בפרויקט, אני רוצה תשואה יותר גבוהה כפיצוי על הסיכון. כך או כך, ברגע ששמנו איזושהי ריבית שמשקפת את הסיכון, בהחלט יכול להיות מצב שהתוצאה היא שה-NPV הוא אפס. זאת אומרת שבחה כלכלית אנחנו אדישים. והאם פירמות, כאשר יש אדישות, מבצעות פרויקט או לא? לא יודע, אין לי סיבה לחשוב לכאן או לכאן, כן? עכשיו, אחד פתרון השאלה, חייבים להניח אדישות. בסדר? כי יש שם בדיוק מצב שהפרויקט מבוצע חלקית. פרויקט מבוצע חלקית רק אם יש אדישות. תראו, זה בדיוק כמו פתרון של השאלה עם המדרגות. תכף נעשה את זה, בדיוק, אוקיי, בואו נעשה את זה, אחר כך נגיד בדיוק כמו מה זה. בדיוק כמו מה זה? השדות, הביקוש לעובדים והשדות, חייב להיות אדישות, כן?